אז ככה קצת נוסטלגיה על 5 חודשים המטורפים האלה שעברנו. אין, אנחנו בני אדם, אנחנו כל הזמן, יש את הצרכים הלא ממומשים האלה, שאם מספקים אותם אנחנו רגועים. והבית זה אותו דבר. מה הציפיות שלך ממני? למה קראת לי? מה בעצם את מצפה, אפילו ברמת ההתנהגות שלי מולך? כשאתן לא יודעות כאלה דברים, כי אתן לא אמורות עכשיו לדעת הכל ולזכור, בשביל זה יש את הקבוצה. אתן שואלות הכל. אני בקבוצה וכולנו בקבוצה, ואתן פשוט שואלות הכל. פרקטיקה קודם לאסתטיקה, זה משפטים שלה. זהו, זאת אומרת של הסלם. כן, רציתי שני ציפים, הוא שם לי 2 ג'ונגלים באמצע. I think it's funny. I'm just here to pop your bubble, pop your bubble, pop your bubble. You think you can control me, but you know